דיפנס רותח, לא רק בארץ, הוא התחיל לפני שנתיים עם המלחמה בין רוסיה לאוקראינה, המשיך בארץ, ממשיך לעימות הצפוי בין סין לטיואן ולדיבורים השונים על כך שאנחנו ערב מלחמת עולם שלישית באירופה. עכשיו זה נכון שמרכז ומערב אירופה מגבילות, מזרח אירופה ידידה אמיצה שלנו, ארצות הברית ופחות או יותר כל מזרח כדור הארץ ידידים אמיצים שלנו, והם רוכשים, המניות עולות ויש ביקוש. פעם היינו בשביל העולם הסטארט-אפ ניישן, היום העולם כבר די הדביק את הפער, הגיע הזמן להיות דיפנס טק ניישן. ואתה חושב שאנחנו נמצאים שם במקום מספיק טוב טכנולוגית, כי האמירה היא שאנחנו, לפחות בשנתיים האחרונות, הוכחנו יכולות בשדה הקרב, וראו את זה בסוף, מסתכלים עלינו, גם באירופה, בכל העולם רואים את זה ואומרים, רגע, אם הם כאלה טובים, בואו אנחנו נהנה גם לאו דווקא נשק התקפי, גם מנשק הגנתי. זה נכון שישראל היא הלבורטורי הכי טוב בעולם כרגע, גם מאז 1948 יש לנו ניסיון צבאי, יחד עם המוח היהודי הטכנולוגי וכל עליית הדיפנס טק. אבל צריך להבין שזה נכון שמדינות אירופה קונות כיפת ברזל, שרביט קסמים, חץ 2, חץ 3, מערכות הגנה אקטיביות, אבל אותו דאבל סטנדרט, ערב מלחמת עולם שלישית שיכולה להגיע ויכולה לא, יקה בהם פעמיים. בסוף ישראל הופכת להיות בדיפנס טק, שחקן שאי אפשר להתעלם ממנו על הלוח. תחשוב על טכנולוגיות אזרחיות לחירום, דברים שיש כמעט בכל בית בישראל, ממד, טכנולוגיה שלא קיימת באירופה או במזרח אירופה. נכון. בכל ממד יש מפוח אב"ח, טכנולוגיה שלא קיימת כמעט בכל אירופה, מערכות התפלת מים לחירום, מערכות קריזה וצופרים כמו צבע אדום, עקב איומי טילים וכטב"מים, ואלה רק הטכנולוגיות האזרחיות. מהם הטכנולוגיות הצבאיות? מה שהזכרנו, הגנה אווירית, הגנה אקטיבית, אלביט מוכרת מערכות לוחמה אלקטרונית והמניה שלה עולה, תעשייה אווירית סגרה לא מעט עסקאות של הגנה אווירית, חץ וכיפת ברזל רק בשנה וחצי האחרונות. רפאל סוגרת עסקה. רפאל סוגרת עסקה של מעיל רוח הגנה אקטיבית לטנקים הגרמנים. אני חושב שעכשיו זה השעה יפה של הדיפנס טק. כן, ומבחינה באמת חדשנות טכנולוגית, אנחנו ממוקמים במקום מספיק טוב, מובילים, או שיש לנו עוד לאן לשאוף? במילה ומספר, טיר 1. כן? עד כדי כך, אוקיי. ואם אנחנו מסתכלים על שווקים נוספים, כי דיברנו הרבה על אירופה, אז יש גם הודו, ארצות הברית, יש שווקים נוספים ששם אנחנו פעילים ורואים את הדיפנס טק בצורה משמעותית? יפה, קלטת, שלושת התעשיות הביטחוניות שמות את הזרקור שלהם על הודו. הודו יש לה תוכנית מדהימה שנקראת Made in India, היא אומרת את הדבר הבא, אנחנו נקנה, אבל תייצרו במפעלים שלנו. ולכן החברות האלה מקימות מפעלים בתוך הודו, ועם 1.4 מיליארד איש אי אפשר להתווכח. והחברה שלך, במה אתם עוסקים? אנחנו מספקים שירותי מו"פ והנדסה עבור התעשיות הביטחוניות, מהתעשיות הגדולות, אלביט רפאל תעשייה אווירית, דרך חברות, סטארט-אפים ויזמים. כל מי שנכנס לדיפנס טק, אנחנו מפתחים את המוצרים שלו. אין לנו מוצרים שלנו, אנחנו מפתחים עבור אחרים.